פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת ויגש, היא הפרשה שבעצם המשכה של הפרשה הקודמת, של פרשת מקץ, כאשר בפרשת שבוע שעבר הסתיימה הפרשה במציאת הגביע באמתחת בנימין, והאחים חוזרים חזרה ליוסף, וכאן מתחילה הפרשה: ויגש אליו יהודה ויאמר בי אדוני אדבר נא עבדך דבר באוזני אדוני והליכה רבך בעבדך כי כמוך כפרעה. יהודה הוא זה שניגש לדבר עם יוסף, עם המשנה למלך, מדבר איתו על כך שלפחות יחליף, יסכים לכך שיהודה ישב במקומו של בנימין, כי בסוף הפרשה הקודמת נאמר שיוסף אמר לשבטים: מה פתאום שאני אקח אתכם כולכם לעבדים? חלילה לי מעשות זאת, האיש אשר נמצא גביע בידו הוא יהיה לי עבד ואתם עלו לשלום אל אביכם. ויהודה מנסה לשכנע אותו כאן שיסכים לקחת את יהודה במקום את בנימין: אני טוב ממנו בהכל, כפי שרש"י מביא בשם חז"ל, ואני ערבתי עליו, על הילד הזה, ולכן הוא מבקש שיוסף יסכים לכך לשבת במקומו של בנימין. כדי להבין את הנושא שאנחנו רוצים לדבר היום, אנחנו צריכים ברשותכם לחזור בחזרה לפרשת מקץ, להתחיל מתחילת הירידה של השבטים למצרים כדי לשבור אוכל, ומכאן להגיע לרגע שבו נחשף יוסף אל האחים כשהוא אומר להם: אני יוסף. בפרשת מקץ, לאחר שיוסף מונה להיות משנה למלך, הוא פתר את החלום, ויוסף אומר לפרעה: שבע שנים הם השבע שנים של סובה, ולאחר מכן יבואו שנים של רעב. וכפי שאכן היה, הגיעו שנות הרעב, אומרת התורה, והרעב כבד בארץ. לאט לאט בכל העולם התחיל רעב, ויוסף יודע שמכל העולם יבואו לשבור אוכל במצרים, והוא מתאר לעצמו שבין הבאים לשבור אוכל יהיו גם האחים שלו. כתוב בחז"ל שיוסף הלך ומיד ציווה שכל השערים של מצרים יוצבו שומרים, וכל אחד ואחד מהאנשים שנכנסים למצרים יצטרך לכתוב את השם שלו ולהודיע מיהו. כפי שאכן היה, וכאשר האחים יורדים למצרים, יעקב אומר להם: למה תתראו? למרות שיש בידם עדיין מעט מזון, הוא אומר להם: תרדו למצרים שלא יראה בחוץ שיש לכם אוכל. והם יורדים למצרים, יורדים בסך הכל 10, ואת בנימין אחי יוסף לא שלח יעקב, כי אמר: פן יקראנו אסון. מכאן שהשטן מקטרק בשעת סכנה, כך אומרים רבותינו, ולכן הוא לא רצה לשלוח אותו. יורדים 10 אחים למצרים ונכנסים ב10 שערים על פי ציוויו של אבא. יעקב אבינו אמר להם לא להיכנס בשער אחד בגלל עין הרע, אלא להיכנס ב10 שערים, והם נכנסים ב10 שערים ומתחילים לשוטט בתוך מצרים כדי לנסות למצוא את יוסף. לאחר מכן הם באים לשבור אוכל, ושם כבר מחכים להם על פי הרשימות שהגישו אותם אנשים שעמדו בכניסה ל10 שערים. ויוסף אומר לממונים: ברגע שיגיעו אליכם אנשים האלה לשבור אוכל, תביאו אותם אליי. מביאים את האחים אל יוסף, וברגע שמגיעים אל יוסף: ויער יוסף את אחיו ויקירם ויתנקר עליהם וידבר איתם קשות ויאמר עליהם: מאין באתם? ויאמרו: מארץ כנען לשבור אוכל. ויקר יוסף את אחיו והם לא יכירו. רש"י אומר שיצא מאצלם בלא חתימת זקן, עכשיו מצאו בחתימת זקן. ובשנים עברו דיברנו על היסוד של השרשה הראשונה, אין צורך להרחיב בזה. ויזכור יוסף את החלומות אשר חלם להם ויאמר עליהם: מרגלים אתם לראות את ערוות הארץ באתם. למה הוא דבר ראשון מאשים אותם בריגול ולא מאשים אותם באיזושהי עבירה שלאו דווקא ריגול? הוא לוקח את האבון הכי חמור שיכול להיות במדינה, זה ריגול, למה הוא תופס דווקא את המושג הזה? אומרים רבותינו, כך מופיע גם בספר של רבי צלה מוולוז'ין, שהסיבה שהוא האשים אותם מרגלים בגלל שהוא לא רצה שהם יתקשרו עם מישהו במצרים. הוא ידע שבאותו רגע שהם יצאו ממנו, הם מיד ישאלו את כולם: האדם הזה לא נראה מצרי, המשנה למלך הזה לא נראה מצרי. איך יכול להיות שאדם שהוא לא מצרי נהיה משנה למלך? אתם לוקחים יבוא של עובדים זרים כדי להיות משנה למלך? מה אתם צריכים עובדים מבחוץ כדי להיות משנה למלך? הוא לא נראה מצרי, איך יכול להיות שהוא נמצא כאן? וזאת השאלה המתבקשת הראשונה שהם ינסו לברר.
הם ינסו לברר את זה, מיד יעלו שהוא הגיע לפה לפני כך וכך שנים, וישאלו איך הוא הגיע לפה ומה הגיע לפה, ויעלו שזה יוסף, ויוסף לא רצה שהם יעלו על זה. ולכן הוא אישים אותם בריגול. אומר רבי צלה, ברגע שמאשימים אדם בריגול, התוצאה הישירה המיידית היא שהוא משותק, הוא לא מדבר עם אף אחד, כי הוא יודע שכל חברה מאורגנת, כל מדינה מאורגנת, מיד תציב עליו שבק, מיד תשיב עליו KGB, הם לא יוכלו להזיז יד אחת, יד ורגל, בלי שיעקבו אחריהם. אמר להם, מרגלים אתם, הוא שיתק אותם כדי שלא יוכלו לדבר עם אף אחד מסביב. והאחים באים ואומרים לו, לא, אנחנו לא מרגלים. אומר להם יוסף, אם אתם לא מרגלים, למה הכנסתם בעשרה שערים? אנחנו חפשים את אח שלנו, כל מרגל יש לו תירוץ. אומר להם יוסף, איך יכול להיות שעשרה אנשים באים לשבור אוכל? יש פה אנשים שבאים לשבור אוכל ל-30 משפחות, באים שני אנשים עם 50 חמורים, מה אתם יורדים עשרה אנשים? לא מופיע בשום מקום כזה שבאים כל כך הרבה אנשים. והשבטים כנגד אומרים לו, מה פתאום תחשוב שאנחנו באים באמת לשבור אוכל עשרה אנשים? זה שבאנו, הסיבה היא כדי לחפש את האח שלנו. ממתי יורדים לרגל משפחה שלמה? וככה מנסים האחים, וכך מנסים האחים לדבר על ליבו של יוסף, לומר לו אנחנו לא מרגלים, ויוסף לא מקבל את הדברים, ולוקח אותם ומכניס אותם את כולם לתוך הבור. שלושה ימים הם יושבים שם בתוך הבור, בתוך הכלא, ויאסוף אותם אל משמר שלושת ימים, ויאמר עליהם יוסף ביום השלישי, זאת עשו וחיו את האלוקים אני ירא, אם כנים אתם, אחיכם אחד יעשר בבית משמרכם, ואתם לכו ואביאו שבר אבון בתיכם. כולכם תעלו בחזרה, וזה שונה ממה שנאמר קודם. בהתחלה יוסף אמר כולכם נשארים, רק אחד חוזר. עכשיו יוסף הקל עליהם, כולם חוזרים, אחד נשאר. לכו בחזרה לארץ ישראל ותביאו את האח הקטן שלכם. האחים מדברים בינם לבין עצמם, ויאמרו איש אל אחיו, אבל אשמים אנחנו על אחינו אשר ראינו צרת נפשו בהתחננו אלינו ולא שמענו, על כן באה אלינו הצרה הזאת. מי שיחפש במדרשי חז"ל, לא כתוב באף מקום שיוסף התחנן בפניהם. האחים פה מגלים דבר שלכאורה לא מופיע באף מקום, שיוסף התחנן עליהם וביקש על נפשו. האחים כאן עכשיו עושים וידוי, הם מתבדים על מה שהם עשו. אנחנו לא שמענו את התחנונים של יוסף. איפה היו התחנונים של יוסף? מתי זה היה? כאן בתורה זה לא כתוב, ולכאורה במדרשים זה לא כתוב. מצאתי בספר הישר שאכן יוסף התחנן בפניהם שירחמו עליו, והם סירבו לקבל את הדברים שלו. ויען ראובן אותם למור, הלא אמרתי עליכם למור, אל תחטאו בילד, ולא שמעתם וגם דמו אינה נדרש. יוסף שומע את זה, הוא פורץ בבכי, הוא שומע את האחים מתחרטים, הוא משחרר את האחים ומשאיר אצלו את שמעון. שמעון נשאר כלו במצרים, ויוסף מצווה את הממונים לשים להם אוכל בתוך הסקים ולהשיב כספיהם איש של סקו ולתת להם צדה לדרך, ויעש להם כן. רבותינו אומרים שיש שינוי בין סוג הצורה שבהם ארזו לאחים את החבילות בין לוי לבין שאר האחים. הפסוק הבא אומר, ויפתח האחד את סקו לתת מספו לחמורו במלון. מי זה האחד? אומר רש"י במקום, זהו לוי שנשאר בודד משמעון. שמעון נשאר כלוא, שמעון ולוי אחים. אם שמעון בכלא, לוי נשאר לבדו, הוא פותח את השק ראשון, מה הוא רואה? וירא את כספו והנה הוא בפי אמתחתו. מה עם שאר השבטים? הם לא פתחו את השקים. גם הם פתחו את השקים, רק הם לא מצאו כסף. הוא מצא כסף, כי הכסף של לוי היה למעלה. לאחר מכן שהם מגיעים לארץ ישראל, כתוב ויהי הם מריקים כספיהם והנה איש רור כספו בשקו. שאר האחים מצאו את זה רק כשהוריקו את השקים. אומרים רבותינו, אצל שאר האחים הכסף היה בתחתית השק, אצל לוי הכסף היה בחלק העליון של השק. ולכן כשלוי פותח את השק במלון, הוא מוצא מיד את הכסף, ואילו שאר השבטים לא מוצאים את זה, רק במצרים. והשאלה שנשאלת היא, למה אמר יוסף לממונה על ביתו לעשות כסדר הזה? ללוי תשים את זה למעלה ולשאר השבטים מלמטה. מה מונח בזה? חוזרים השבטים לארץ ישראל, ויבואו אל יעקב אביהם ארצה כנען, ויגידו לו את כל הקורות אותם לאמור. באים ומספרים ליעקב אבינו כל מה שקרה איתו, איתם בארץ מצרים. דיבר האיש אדוני הארץ איתנו קשות, ויתן אותנו כמרגלים על הארץ. מדברים איתנו, דיבר איתנו דברים קשים. סיפרנו לו שאנחנו לא מרגלים, אלא אנחנו 12 אחים,
והאחד איננו, והקטון היום את אבינו בארץ כנען, והאיש לא מוכן לקבל את הדברים, ואומר, הביאו את אחיכם הקטון אליי, וידע כי לא מרגלים אתם. אם כנים אתם, את אחיכם אתן לכם ואת הארץ תסחרו. היסוד הראשון שמבקש יוסף, הוא רוצה לראות את בנימין, אם לא, הוא לא מוכן בשום פנים באופן לתת לנו אוכל. כתוב בתורה שלאחר שיעקב אבינו מסרב לשלוח את בנימין, אומר ראובן, מציע ראובן ערבות, אני מוכן להיות ערב על בנימין. ויאמר ראובן אל אביו לאמור, אשתי בני תמיד, אם לא אביינו אליך, נע אותו על ידי ואני אשיבנו אליך. ראובן אומר, אני מוכן לקבל על עצמי אשתי בני תמיד. כל מי שקורא את הפסוק הזה מיד שואל את עצמו שאלה, איזה מין דבר זה? ראובן מציע שיערגו לו שני ילדים. ראית פעם אבא כזה? כל אבא מציע שהוא מוכן למות בשביל הילדים שלו. האבא מציע, תיארוג לי את שני הילדים. רמידי כאן רשי את דברי חזל, אמר יעקב, הנה בחור שוטה הוא זה. מה זה שני בני תמיד? זה בנה ולא בני? זה לא נכדים שלי? מה ההצעה הזאת לשתי בני תמיד? אז רוב המפרשים כאן אומרים שלא הכוונה להמית בידיים, זה ודאי שלא, אלא יש כאלה שאומרים שהכוונה היא לקלל אותם, למסור את דינם לשמיים, כל מיני ביורים שנאמרו כאן בביור הפסוק הזה. ראיתי בספר של הרב סורוצקין, רב זלמן סורוצקין, זכר צדיק לברכה, בספרו אוזניים לתורה, שאומר ביור נפלא על דברי הפסוק הזה. חס וחלילה לחשוב, הוא אומר, שכאן מדובר שהלך ראובן והציע שיערגו לו את שני הילדים. חס וחלילה. אלא מה? הוא אומר יסוד על פי דברי גמרא במסכת שבת דף למדבט עמודבט. כתוב כאן בתרגום יונוס ובן עוזיאל, שראובן אמר ליעקב אבינו, אני מקבל על עצמי בנידוי ובנדר להחזיר את הילדים הביתה. אני מקבל על עצמי בנדר ובשמטה, בנידוי, אם אני לא אחזיר לך את בנימין. ואז מה התוצאה? אומר הרב סורוצקי, פשוט מאוד, אם הוא מקבל עצמו בנדר ובשבועה והוא לא יקיים את הנדר, אז מה התוצאה? אומרת הגמרא במסכת שבת דף למדב עמוד ב, בעוון נדרים בניו הקטנים של האדם מתים. אומר הרב סורוצקי, על פי זה תבין, למה נותן ראובן את שתי בני תמיד? הרי בסך הכל בנימין חס וחלילה לא יחזור. אם בנימין לא יחזור, אז תגיד לו בן אחד תמיד, למה הוא צריך לתת לו שני ילדים? וחוץ מזה, אם הוא נותן שתיים, למה הוא לא נותן את כל הארבע? בפרשת ויגש יש את המניין של בני ישראל, ובני ראובן, חנוך ופלוך, עצרון וחרמי, יש לו ארבעה ילדים, אז למה הוא מציע שניים ולא ארבע? כך שואל הרב סורוצקין. אומר הרב סורוצקין, טוב מאוד, אם נאמר שכל היסוד, הרעיון שמונח כאן, הוא בכך שאמר ראובן, אני מקבל לעצמי בנדר להחזיר, אם הוא לא יקיים את הנדר, ימותו בניו הקטנים. אומר הרב סורוצקין, כמה ילדים קטנים היו לראובן? על פי החשבון שהוא עושה, רק שני ילדים קטנים היו לו, כי שניים כבר יצאו מהגיל של קטנים. אם שניים יצאו מהגיל של קטנים, אומר לו, שתי בני תמיד, לא שאתה תהרוג אותם ולא שאני אהרוג אותם, רק אם אני לא אקיים את הנדר, אומרת הגמרא, בניו של אדם הקטנים מתים בעוון נדרים. אז התוצאה שתצא מזה ממילא, ששתי בני ימותו כתוצאה מאי קיום הנדר. וזה מה שהציע ראובן, אם אני לא יעמוד בנדר ובנידוי שקיבלתי על עצמי להחזיר את בנימין, זה העונש שאני אקבל. לכאורה צריך ביור. יעקב אבינו דוחה אותו על הסף, הוא לא מוכן בשום פנים ואופן לשמוע שבנימין יורד, ויאמר, לא ירד מעמכם, כי אחיו מת והוא לבדו נשאר, וקראו אסון בדרך אשר תלכו בה, והורדתם את צבתי ביגון שאולה. הוא לא מוכן לדבר על הרעיון הזה שבנימין ירד, יקרה לו אסון בדרך, והמשפחה הזאת, משפחת רחל אמנו, למודת אסונות בדרכים. רחל אמנו מתה בדרך, יוסף הצדיק נעלם בדרך, ועכשיו אני אשלח גם את בנימין. המשפחה הזאת מסוכנת מאוד בדרכים, ולכן הוא לא מוכן בשום פנים ואופן לשלוח את בנימין למצרים. בהמשך, כאשר נגמר האוכל, בא יהודה והוא מציע ערבות. ויאמר יהודה אל ישראל אביו, שילחה נער איתי ונקומה ונלך ונחיה ולא נמות, גם אנחנו, גם אתה, גם תפנו. אנוכי הערבנו מידי תבקשנו, אם לא אביא אותי בלך והצגתיו לפניך וחטאתי לך כל הימים. אומר יהודה, אני מקבל על עצמי ערבות עליי כל הימים, עולם הזה ועולם הבא, אם אני לא מחזיר לך את בנימין. וכאן מסכים יעקב אבינו. שואלים המפרשים, מה הוא שונה מראובן?
מה הוא שונה מראובן? ההבדל היחיד שראובן נתן את ההצעה כשעדיין לא היה רעב בבית, כשעדיין היה מספיק אוכל בבית, אז הוא נתן את ההצעה בעיתוי לא טוב. הוא נתן את ההצעה כשהם חזרו, כשכל הבית היה מלא באסמי תבועה, אמר לו לא מוכן לשלוח אותו. ברגע שנגמר האוכל, אומר לו יהודה, מה התוצאה? לא תיתן לבנימין, כולנו נמות. אז הסכים גם לערבות של יהודה. נשאלת השאלה, אם כבר הוא מסכים להוריד אותו, אז למה הוא לא חזר לראובן? הראשון שהציע הוא ראובן היה מציע. כרגע אמר לו, אני לא מוכן, יקרה לו אסון בדרך. אם אתה פוחד מאסון בדרך, אז למה אתה לא פוחד מאסון בדרך אצל יהודה? גם יהודה נותן ערבות, תגיד לו, יקרה לו אסון? אצל יהודה אין אסון בדרך. הוא מבין שכרגע יהיה רעב, אם יש רעב לא יהיה מה לאכול, ואם לא יהיה מה לאכול כולם ימותו. אז הוא מוכן ללכת. אם הוא מוכן לשלוח אותם בגלל שאין אוכל בבית, אז למה הוא לא חוזר להצעה של ראובן ולוקח את ראובן בתור ערב? מסכים יעקב אבינו לשלוח את בנימין, והם יורדים למצרים ומחזירים איתם את כסף המשנה שבידם, אולי משגהו, והם יורדים למצרים. יורדים למצרים, הם באים לבית של יוסף, וכאן מודיעים להם שהם מוזמנים לאכול אצל יוסף. הם יאכלו אצל יוסף ארוחת צהריים. טוב, איך שהם באים לבית של יוסף, הם מיד מודיעים לכולם, מצאנו כסף בפי המתחותינו, החזרנו את הכסף, ומדהים כולם, הנה באנו אל המלון, נפתחה את המתחותינו, והנה כסף איש בפי המתחתו. ויאמר להם, שלום לכם, אל תראו אלוקיכם, אלוקי אביכם נתן לכם מטמון במתחותיכם, כספיכם בא אליי ויוצא עליהם את שמעון. הוא מרגיע אותם, לא גנבתם את הכסף, קיבלתם מתנה מהקדוש ברוך הוא, תיקחו את הכסף, הכל בסדר, הוא מוציא להם את שמעון, ומתכוננים לאכול שם בצהריים. יוסף מגיע והוא מכין להם את האוכל. כתוב כאן בפסוק, וישימו לו לבדו ולהם לבדם, ולמצרים האוכלים איתו לבדם. לכל אחד ואחד שולחן נפרד, יוסף שולחן נפרד, השבטים שולחן נפרד, והמצרים שולחן נפרד. כתוב כאן ברש"י בשם חז"ל בילקוט, שיוסף עשה להם תרגיל עם הגביע. הוא שם, הצמיד את הגביע לאוזן, הוא שאל, מי כאן ראובן? הוא הצביע, ראובן אומר, אתה יושב פה, אני שומע בגביע שאתה בחור. שב, מי זה שמעון? הוא מכיר אותו, הוא היה במצרים כבר כמה ימים, אומר, אתה תשב לידו, אני שומע שאתה שני. וככה הוא מושיב אותם, הוא מושיב את כולם אחד אחרי השני, כפי סדר תולדותיהם, כיוון שהגיע לבנימין. הוא מגיע לבנימין, הוא שם את הגביע באוזן ואומר, זה אין לו הם ולי אין הם, ישב אצלי, פינת יתומים. לך אין אמא, לי אין אמא, בוא נשב ביחד. מי יושב בשולחן הזה? בשולחן הזה יושבים בסך הכל, יושב שם יוסף, אסנת, מנשה, אפרים ובנימין. חמישה אנשים יושבים בשולחן הזה לאכול צהריים. אומרת התורה, וישא מסעות מאת פניו עליהם. כל אחד ואחד מקבל מנות, כל אחד ואחד מקבל אוכל. בטרב מסעת בנימין ממסעות כולם חמש ידות. בנימין מקבל מנה שלו ועוד ארבע מנות של יוסף, אסנת, מנשה ואפרים, כולם נותנים ליתום, נותנים לו לאכול. האחים מסתכלים, נראה להם מוזר, מה פתאום הוא הושיב את היתום, יש שם עוד כמה יתומים. הוא לא היה יתום לבד, רק הוא אומר לו, תשמע, אתה יתום, אין לך אח ואין לך אמא, שאר האחים יתומים, אבל יש להם פה אחים, אתה לבד פה, גם אני לבד, נשב ביחד. נותן לו חמש מנות וכולם מסתכלים, כולם מסתכלים ונראה להם מוזר, אבל הם לא מגיבים, כל מילה זה ריגול, אסור להם להוציא אף מילה, לשאול מה פתאום מקבל חמש מנות, מה קרה? לא שואלים שאלות, מקבל חמש מנות, הם מסתכלים ומתכוננים ללכת הביתה. מצווה יוסף את מנשה לקחת את הגביע שלו ולהטמין אותו באמתחת בנימין. הבוקר אור ואנשים שולחו המה וחמוריהם. הבוקר אור ואנשים שולחו עם החמורים, דיברנו על כך, מה זה המה וחמוריהם, דיברנו בשנים עברו. הם יצאו את העיר לא הרחיקו, ויוסף אמר לאשר על ביתו, קום רדוף אחרי האנשים והשגתם. מה כתוב כאן? הם יצאו את העיר לא הרחיקו, כתוב בחז"ל, אמר לו יוסף למנשה, אל תיתן להם להתרחק מן העיר, כי אם יתרחקו מן העיר הם יגידו תפילת הדרך, ואם הם יגידו תפילת הדרך לא תוכל לגעת בהם. תפוס אותם שהם יוצאים את העיר אבל עדיין לא אמרו תפילת הדרך,
כי אם יגידו תפילת הדרך לא תוכל לגעת בהם לרע. ניגש אליהם מנשה ואומר להם, למה שילמתם רע תחת טובה? הלא זה אשר ישתה אדוני בו והוא נחש ינחש בו, הרי אותם אשר עשיתם. מה עשיתם? לקחתם את הגביע, אתם יודעים שהוא משתמש בגביע הזה, מה עשיתם? ויאמרו אליו, למה ידבר אדוני כדברים האלה? חלילה לעבדיך מה עשות כדבר הזה? אנחנו ניקח ממנו את הגביע? הם כסף אשר מצאנו בפיים תחותינו, השיבונו אליך מארץ כנען. ואיך נגנוב מבית אדוניך כסף או זהב? יש להם קל וחומר. אם אנחנו החזרנו את הכסף שהיה בפיים תחותינו, אז אם ככה אנחנו צדיקים. איזה גנב מחזיר כסף? אם אנחנו מחזירים את הכסף, שימח אנחנו ישרים. אז אם אלה, אנחנו לא גנבנו את הגביע. זהו אחד מהקל וחומר שבתורה, כך כתוב כאן בחזל. לכאורה, הקל וחומר הזה יש לו פרחה. משום שגנב, כשהוא רוצה לגנוב משהו יותר גדול, הוא מחזיר את הדברים הקטנים, כדי ליצור אמינות. אם גנב רוצה לגנוב משהו יותר גדול, אז הוא חוזר למכולת, אומר, סליחה, בטעות שמתי לבן בשקית. כשהוא יוצא, הוא סוחב החוצה עוד ארבע דברים שהוא שכב לסחוב בסיבוב הקודם. זה לא אומר שום דבר, יש להם קל וחומר. אנחנו בסדר, החזרנו את הכסף. נכון שהחזרתם את הכסף, בטח שהחזרתם את הכסף. כי רציתם לסחוב את הגביע. אז רציתם להסיח את הדעת שלי, הבאתם את הכסף להראות שאתם צדיקים, ועכשיו סחבתם את הגביע, רציתם ליצור אמינות. מה זה אומר? ראיתי אחד מהפרשים אומר שיש פיר חלק קל וחומר. יוסף יכול להגיד להם, מנשי יכול להגיד להם, זה לא קל וחומר. למה? אתם ידעתם שכל מה שאתם תחזירים את הכסף, מסיבה פשוטה, כי אני יכול לקחת את הגביע, להגיד, שמה, חסר לי 10,000 דולר בקופה. איפה 10,000 דולר? ואז יגידו לי שזה נמצא אצלכם בסקים. אתם ידעתם שכדי לגנוב, צריכים לגנוב גם את הגביע. כי אם לא תגנבו את הגביע, הגביע מיד יגלה לי איפה הכסף. החזרתם את הכסף כי ידעתם שהגביע יגיד, עכשיו ניתקתם גם את ההזקה. לקחתם גם את הכסף, עכשיו תיקחו גם את ההזקה ותוכלו לקחת כמה שאתם רוצים. הקל וחומר הזה זה קל וחומר שהאחים אמרו אותו, אית לפרחה. אבל מנשה מקבל את הקל וחומר שלהם, אומר, אתם צודקים. אומרים האחים, הם כל כך בטוחים בעצמם, שאף אחד מהם לא לקח את זה, מי שימצא מעבדיך, מי שימצא בידו הגביע ומת, וגם אנחנו נהיה לאדוני לעבדים. לא סתם, יארגו את הגנב על פי דיני גויים בנוח שגנב חייב מיתה, וכולנו נהיה עבדים. אומר להם מנשה, ויאמר גם אתה כדבריכם כנו, אשר ימצא איתו יהיה לי עבד, ואתם תהיו נקיים. איזה הקלה, חס וחלילה לא הורגים שום דבר, עבד וכולם הולכים הביתה. וימהרו ויורידו איש אמתחתו ארצה, ויפתחו איש אמתחתו. ויחפש, בגדול החלו בקטון קילה, וימצא הגביע באמתחת בנימין. פשוטם של דברים, בגדול החל בקטון קילה, ברובן התחיל, ובבנימין קילה. אומרים הפרשים לא, בגדול החל זה שמעון, ובקטן קילה זה בנימין. הוא בסך הכל בדק אצל שני אנשים. למה? אמרו האחים, יש לנו קל וחומר. אם החזרנו את הכסף, אנחנו צדיקים. אמר להם מנשה, אתם באמת צדיקים ואצלכם אני לא בודק. מי שמחזיר כסף הוא צדיק. אבל יש שניים שלא אין לי עליהם את הקל וחומר. שמעון היה במצרים ובנימין היה בארץ ישראל. שניים אני חייב לבדוק. בגדול החל בשמעון ובקטן קילה בנימין. וימצא הגביע באמתחת בנימין. אלה השניים לא נתפס הקל וחומר ולכן הוא בדק אצל שניהם ולכן הוא מוצא את הגביע באמתחת בנימין. ויקראו סמלותם. הם קוראים את הבגדים, ויעמוס איש, איש על חמורו וישובו העירה. במדרש בתנחומה מופיע בהרחבה שכאשר נמצא הגביע באמתחת בנימין, הלכו האחים והיכו את בנימין מכות קשות. היכו את בנימין מכות קשות מאוד על הגב שלו, והיו מכנים אותו בשם גנב בן גנבת, לא פחות ולא יותר. היו מכים אותו, אמרו לו, כשם שאימא שלך ביישה את אבא שלנו, כך אתה מבייש אותנו. אימא שלך גנבה טרפים וביישה את אבא שלנו, אתה אותו דבר גונב מאיתנו, גונב את הגביע ומבייש אותנו. וכך הם ישים אותו באשמה כל כך חמורה של גניבה. הגניבה הזאת היא תורשתית, היא באה כתוצאה עוד מהאימא שלך. בחז"ל יש הרבה בהרחבה, רבותינו מדברים על זה, המפרשים על המדרשים עומדים על כך. מה היה הרעיון שעל פי דעתם לקח בנימין את הגביע? בענף יוסף על התנחומה
מופיע בהרחבה איזה דו שיח שהתנהל בין יוסף לבין יהודה, שתחילתו מופיע במדרש תנחומה, שכאשר מגיע יהודה לבקש מיוסף שישחרר את בנימין, והוא מסביר לו אני ערב על הילד הזה, אומר לו מיד במקום, אומר לו יוסף ליהודה, הערבות שלך לא אקטואלית במקרה הזה. גם אם תלך לאבא, גם אם תלך לאבא שלך ותגיד לו נכון הייתי ערב, הערבות שלי הייתה על הכל, אבל לא לקחתי בדעתי בחשבון שהילד הזה גנב. אם אתה הייתי לוקח בחשבון שהילד הזה גונב דברים, לא הייתי לוקח עליו אחריות. האחריות שלי תמה ברגע שהתברר שהוא גנב. יש הרבה תשובות הלכתיות שמביאים מהפרשים דווקא מהמקרה הזה, מה קורה כשקרה עונש שבכלל לא עלה על דעתו של הערב. למשל, הוא לקח ערבות על כסף מסוים. מופיע בספר שניים מקרא ואחד תרגום של הרב הגאון רבי סוחר רובין זכר צדיק לברכה, הוא מביא שם כמה וכמה תשובות שנשאלו האנשים שלקחו ערבויות על כסף, ובסוף באה הרוח והסיטה את הספינה למקום אחר, והם באו לאיזה אי מסוים, ושם נכנסו שודדים לתוך הספינה ולקחו את כולם, השאירו את כולם בעירום ובחוסר כל. האם גם במקרה הזה הערבות קיימת או לא? זה עונש שבכלל לא צפוי. איך יכול להיות שהוא יכול להיות ערב על דבר שהוא לא צפוי בכלל? אותו דבר כאן, אמר יהודה, אמר יוסף לבנימין, אמר יוסף ליהודה, גם אם תלך לאבא שלך ותגיד לקחתי ערבות, הערבות הזאת לא קיימת, כי הוא עשה כאן מעשה שכל אחד מבין שהוא צריך לשלם על זה. לשונו של המדרש, לך אמור לאבא, הלך החבל אחר הדלי. תגיד לאבא, הילד הזה גנב, אם הילד הזה גנב, זה המחיר שהוא צריך לשלם על זה. טוב, פרשת השבוע, פרשת ויגש, ניגש יהודה וחוזר על אותם דברים שכתוב בפרשת מקץ. חוזר על אותם דברים, אתה יודע שלנו אבא זקן, והילד קטן מת, ונשאר לו רק ילד אחד מהאישה הזאת שהוא כל כך אהב, והוא נשאר לבדו, ואחיו מת, והוא נשאר לבא, לאמו ואביו האבו, זה הילד היחיד שנשאר לו מרחל אמנו. אמרת לנו, תורידו אותו ועשים עיני עליו. אמרנו לך, לא יוכל הנער לעזוב את אביו, ועזב את אביו המת. אמרתם לנו שאם לא ירד אחריכם הקטון, אין לכם מה לחזור. סיפרנו את הכל לאבא, ואמר לנו אבא, אתם ידעתם כי שניים ילדה לאשתי, והכל הוא חוזר אותו דבר מה שכבר שמע, הוא כבר שמע את זה פעם אחת יוסף, מה הוא חוזר? פתאום ברגע האחרון, כאשר מציע יהודה, ואתה ישב נעבדך תחת הנער עבד לאדוני, והנער יעל עם אחיו, כי איך אלה אל אבי והנער איננו איתי, פנראה ברע אשר ימצא את אבי, פתאום כאן נשבר יוסף. אחרי שהוא שמע את המילים האלה, שיהודה מציע את עצמו לשבת במקום בנימין, כאן ולא יכול יוסף להתאפק. רבותינו במדרש אומרים חבל שהוא לא יכל להתאפק. היה יותר טוב אם הוא היה מושך את זה עוד קצת, היה הגלות קצרה יותר. זה שהוא מהר וגילה את עצמו, חשף את עצמו, הוא הוריד מהאחים את הצער שהם היו צריכים לעבור על מחירת יוסף, וזאת הייתה הסיבה שהוא נחשף אליהם, וחבל שהוא נחשף אליהם, הוא היה יכול למשוך את זה עוד קצת, היה יותר טוב לכלל ישראל. ונשאלת השאלה, מה קרה? מה השברון לב פתאום שקיבל יוסף, שהוא החליט פתאום להיחשף? כדי להבין את יסודם של דברים, רק נוסיף עוד שאלה אחת שרבותינו מתחבטים בה. מדוע בכלל הציע יהודה את עצמו? נכון שהוא ערב, נכון שהוא לקח על עצמו ערבות, שואלים המפרשים. אבל ישנה הלכה, וההלכה היא שאסור לתת נפש תחת נפש. כאשר בן אדם אחד נתפס בדבר מסוים, אסור לבן אדם לבוא ולמסור את עצמו במקום החבר שלו. לאיסור של נתינת נפש תחת נפש, אסור לי לבוא להציע במקום שהוא ימות אני אמות. למה? כי יש איסור. מי דדמך דדך סמק צפי? מה פתאום הולך יהודה ומציע את עצמו להיות עבד במקומו של יוסף, במקומו של בנימין? למה? אם נגזר על בנימין הוא הגנב, אז נכון שהוא לקח עליו ערבות, אבל לא במקרה של מוות. במקרה של מוות אסור לאדם למסור את נפשו תמורת השני. חוץ מזה שישנו ספר סידים רבי יהודה החסיד, הוא כותב שם שמותר לעם הארץ לתת את נפשו במקום תלמיד חכם, כמו שמופיע שרב ראובן בן יסטרובלי הציע את עצמו במקום רבי עקיבא, כך הוא מביא במדרש כתוב במקום רבי יהודה בן בבא, הוא הציע עצמו במקומו. ראיתי חלק מהפרשים שאומרים שזה העניין הוא שלכן הציע יהודה את עצמו, כי יהודה אמר שאם חס וחלילה אבא יראה שבנימין לא חוזר הוא ימות, אז התוצאה תהיה שיעקב ימות. אם יעקב ימות ויהודה יחיה,
אז עדיף שהוא ימות, שיהודה ימות, ויעקב יחיה. למה? כי במקום שיש תלמיד חכם ועם הארץ, הזכויות של התלמיד חכם יכול לעם הארץ למסור את נפשו תמורת התלמיד חכם. בכל אופן שואלים כאן הפרשים, מה פתאום יהודה נתן את הנפש שלו במקום בנימין? הרי לא נותנים נפש תחת נפש. כדי להבין במה מדובר כאן ולהגיע למסקנה שאנחנו רוצים להגיע מהשיעור היום, אנחנו נחזור עכשיו מההתחלה על כל מה שאמרנו, נעמוד על הנקודות ונבין כיצד האחים פה הולכים צעד אחרי צעד מתוך ידיעה שהם הולכים לחפר על מה שהם עשו ליוסף. אומרים לנו רבותינו, אם תתבונן בפרשת מקץ ופרשת ויגש, תשים לב שכל מה שקורה לאחים מאז שהם יורדים למצרים, כל עוגמת נפש שהייתה להם מדודה ממש במדידה של פלס. בדיוק כל אחד מקבל מה שמגיע לו. האחים יורדים למצרים, איך שהם באים מאשימים אותם בריגול. אמרנו רבי טלבי בלוז'ין אומר, כדי לשתק אותם. רבותינו אומרים, למה הם הואשמו בריגול? מידה כנגד מידה. אתם הלכתם והאשמתם את יוסף שהוא מביא דיבתכם רע אל אביכם. מה זה מרגל? רואה דברים מסוימים, מעביר לצד השני. אתם האשמתם אותו שהוא מרגל, במידה כנגד מידה מאשימים אתכם שאתם מרגלים. אחרי שמאשימים אותם שהם מרגלים, אומרים לא, אנחנו לא מרגלים. לוקח אותם יוסף, שם את כולם בבור. למה את כולם בבור? כי הם זרקו אותו לבור. הם זרקו אותו לבור, לוקח יוסף את כל האחים, מכניס אותם לבור. כעבור 3 ימים הוא הוציא אותם. את מי הוא משאיר בבור? שמעון. למה שמעון? אומרים חז"ל, כי שמעון הוא זה שזרק אותו לבור. שמעון הוא זה שזרק אותו לבור, אז שמעון צריך לשבת יותר מכולם, כי הוא זה שזרק אותו. בילקוט שמעוני כתוב, היה משליך עליו אבנים ומשסע בו כלבים, אז הוא מגיע לו במידה כנגד מידה. כולם הולכים הביתה ואתה נשאר בכלא. הולכים הביתה, אומר יוסף לממונה על ביתו, תיקח את הכסף ותחזיר לכל אחד את הכסף בפי המתחתו. מחזירים את הכסף בפי המתחתו, הוא אומר לו, תשמע, כשאתה מחזיר את הכסף לוי תשים את הכסף למעלה ולשאר השבטים תשים את זה מלמטה. למה הוא עשה את זה? אומרים הפרשים, פשוט מאוד, מי היה הראשון ששמע את הרעיון להרוג את יוסף? הרעיון הראשון שניתן אמר את זה, אמרו את זה, שמעון אמר את זה ללוי. כתוב כאן בתורה, ויראו אותו מרחוק ובטרם יקרב עליהם ויתקלו אותו לעמיתו ויאמרו איש אל אחיו. מי? שמעון אמר ללוי, הנה בעל החלומות על הזה בא, ואתה לכו ונהרגהו ונשליחהו באחד הבורות, ואמרנו חיה רעה חלטו. שמעון אומר את זה ללוי, הראשון מבין האחים ששומע על הרעיון לקחת את יוסף, לזרוק אותו לבור או להרוג אותו או למכור אותו, הראשון ששומע את זה הוא לוי. אחריו שומעים את זה כבר שאר האחים. היות ולוי שמע את זה ראשון, והוא גרם ליוסף להיבהל ראשון, אומר יוסף, במידה כנגד מידה, הראשון שיבהל מבין השבטים יהיה לוי. לכן מה? הוא לוקח את המעטפה שלו ושם את זה למעלה. הוא פותח את החבילה הראשונה, הוא מיד ראשון נחרד. למה הוא ראשון והשבטים האחרים לא? סיבה פשוטה, הוא הראשון שגרם ליוסף לפחד, אז הוא הראשון שגם הוא מפחד. שאר השבטים אחרי זה דנו, כל 10 ביחד כולל ראובן, אז כל השבטים מוצאים את הכסף רק בשעה שמגיעים לארץ ישראל. הכל מדוקדק, כל אחד במידה שלו. מגיעים לארץ ישראל בדרך, כפי שכתוב, לאחר שהם מכרו, עובר יהודה את התהליך עם תמר, ואומרים חז"ל בגמרא במסכת סוטה, בוא ותראה שאפילו במילים שהשתמש יהודה הוא קיבל עונש במידה כנגד מידה. כשהוא לוקח את כתונת הפסים של אבא של יוסף, הוא מביא אותה אל אבא שלו ואומר, הקרנה הכתונת בנך אם לא. אומרים חז"ל, בהקר בישר ובהקר בישרו. הוא אמר הקרנה, מביאים לו אחר כך את החותמת והפתילים ואומרים לו הקרנה, למי החותמת והפתילים? אותו מילים שהוא השתמש כדי להביא את זה לאבא שלו, באותם מילים, באותו מטבע לשון, הוא מקבל חזרה. יורדים למצרים בפעם השנייה, ראובן מציע ערבות. אבא שלו אומר, בחור שותהו זה. מה פתאום? אני אקח את שתי בניו, אני אמית, בשום פנים ואופן לא. לא מוכן לקבל את הערבות של ראובן. נגמר האוכל בבית,
יהודה מציע את הערבות, את הערבות שלו הוא מקבל. מה השתנה הערבות זה מזה? נכון שבתקופתו של יהודה כבר נגמר האוכל בבית, אבל אם נגמר האוכל, למה לא חוזרים בחזרה לראובן? התשובה פשוטה מאוד. למה לא חוזרים לראובן? כי סיבבה השגחה עליונה שיסרב יעקב להצעתו של ראובן ויקבל את הצעתו של יהודה. למה? כי ראובן לא רצה לזרוק אותו לבור כדי שימות, הוא גם לא רצה לזרוק אותו לבור כדי שימחר לעבד, הוא רצה להשיבו אל אביו, המטרה שלו הייתה להחזיר הביתה. אומרים רבותינו, בוא ותראה, אתה קורא פה פרשת ויגש, אתה רואה באיזה תחנונים מדבר יהודה, כמה הוא מתחנן, איזה צער היה לו שהוא מוכן לשעבד את עצמו לעבד במקום בנימין. את הצער הזה היה צריך לעבור ראובן. אם היה מקבל את הערבות מראובן, ראובן היה צריך כך להתחנן. אמר הקדוש ברוך הוא, ראובן לא צריך כך להתחנן. למה ראובן לא צריך להתחנן? מסיבה פשוטה, כי ראובן לא נתן את ההצעה להחזיר אותו הביתה. מי נתן את ההצעה למכור אותו לעבד? יהודה אמר, בוא נמכור אותו לישמעאלים. אתה נתת את ההצעה למכור אותו לישמעאלים, אתה תהיה עכשיו עבד, אתה תהיה זה שתיתן את הערבון. אתה רצית שימכרו אותו לעבד, עכשיו אתה תעמוד כאן בפני יוסף ותגיד, בוא תיקח אותי במקומו לעבד. אומרים חז"ל, בוא ותראה איך הכל מדוקדק. האחים קיבלו תמורת יוסף 20 כסף. אומרים חז"ל, לכן הצער שעשה להם יוסף, הוא החזיר להם את הכסף בחזרה, מידה כנגד מידה. הוא שם להם את הכסף בפי המתחותם. למה? בכסף קיבלתם תמורתי, ותמורת זה העונש יהיה בכסף. יורדים למצרים חזרה, הם יושבים בארוחת צהריים, כפי שאמרנו, האחים לבד, המצרים לבד, ובנימין עם יוסף. בספר היושע מופיע שיחה שניהל יוסף ובנימין בשעה שהם יושבים ליד השולחן. ותרם מסד בנימין ממסד כולם חמש ידות. למה הוא נתן לו את זה? אומרים רבותינו בביאור העניין, יוסף רצה לעורר מחדש את קנאת האחים. המטרה שלו, אומר, למה קנאו בי? אומרת הגמרא במסכת שבת דף י', לעולם אל יעדיף אדם בין הבנים, שבגלל שני סלעים מילה שנתן יעקב ליוסף יותר מהאחים, מתגלגל הדבר וירדו במצרים. שני סלעים מילה, מה זה? כלום. כל זה גלגל. אמר יוסף, אני רוצה לעורר אצלהם את מידת הקינה על בנימין. איך אני יכול לעשות את זה? אני נותן מצווה על אשתו, מצווה על ילדיו, לתת לו חמש ידות. עומדים האחים, מסתכלים, הוא לוקח את בנימין אליו. מכל האחים היחיד שיושב עם בנימין, עם יוסף בשולחן, הוא בנימין. ולא רק שהוא יושב איתו, עוד נותן לו מנות יותר. עומדים האחים, מסתכלים, מי יודע? מי יודע מה הולך כאן? ומה כתוצאה מזה? כתוצאה מזה הוא מעורר מחדש את הקנאה של האחים, הפעם לא כלפי יוסף, אלא כנגד בנה השני של רחל, כנגד בנימין. הוא יושב בסעודה, ותשמעו מה הוא אומר לו. אומר יוסף לבנימין, אני הוא יוסף אחיך. הוא יושב איתו ליד השולחן ואומר לו, אני יוסף אחיך, אל תגלה את הדבר הזה אל אחיך. אני עכשיו נחשפתי אליך, אני מבקש ממך, אל תגלה שאני יוסף. הנני שולח אותך עמהם, אני שולח אותך ביחד איתם חזרה לארץ ישראל, וילכו, הם ילכו, וציוויתי להשיב אתכם העירה ולקחתיך מאיתם. אני הולך לעשות פעולה שכולכם תסתכלו לחזור בחזרה, והיה אם ייתנו את נפשם וילחמו עליך. אני הולך לעשות איזושהי פעולה שאני רוצה לבחון, אחרי שעוררתי אצלהם את מידת הקינה, כפי שהקטונת הפסים עשתה לי אצלהם, אני הולך לתת לך עכשיו חמש ידות, אני הולך עכשיו להטמין את הגביע בתוך המתחת שלך, ואז אני אראה, אם ימסרו את נפשם עליך, טוב, אם ימסרו את נפשם עליך, אז ידעתי, כי נחמו על אשר עשו לי, ונודעתי להם. אם אני אראה שמוסרים את הנפש עליך, אז אני יודע שהתחיל תהליך הכפרה על חטא מכירת יוסף. כך אומר יוסף לבנימין בשעה שהם יוצאים לדרך. בנימין יודע שהוא יוצא לדרך מתוך ידיעה שהוא הולך עכשיו לחזור עם גביע באמתחתו. הוא בעצם יודע שהאיש שפה מטרטר אותם הלוך ושוב זה אח שלו, זה אח האבוד שלו,
שכל עשרת הילדים של בנימין קרויים על שמו, על שם יוסף. הנה הוא יושב מולו. הוא צריך לקבל מכות, מכות נמרצות על גבו, ולשתוק, לא לומר מילה. הוא ישמע כינויי גנאי, יחנו אותו כל האחים, גנב בן גנבת. הוא יודע, הוא לא גנב ולא עשה שום דבר. הכל הוא הולך לחטוף בלי שום סיבה. הכל כדי לבדוק אם האחים ימסרו את הנפש עליו או לא. יוצאים מהעיר, וימצא הגביה במתחת בנימין, האחים קוראים את הבגדים. אומרים חזל, אתם גרמתם ליעקב לקרוע, בשעה שהבאתם לו קטונת פסים, אמרתם לו, הקרנה ויקרא יעקב, במידה כנגד מידה, האחים קוראים את הבגדים. הם קוראים את הבגדים, מכניסים לבנימין מכות, בין הכתפיים שלו, קוראים לו גנב בן גנבת. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה קיבלת מכות על הכתפיים שלך, חייך, אין השכינה שורה אלא בתחומך, שנאמר הוא בין כתפיו שכן. בין הכתפיים שלך תשרה שכינה, קיבלת מכות בחינם, אתה תקבל השראת שכינה גם בנוב, גם בגבעון, גם בבית עולמים. בכל מקום תהיה השכינה שורה בנחלתו של בנימין. יורדים למצרים חזרה, האחים בהתחלה מצים, מי שימצא הגביע בידו ימות, כולנו נהיה עבדים. יורדים בחזרה למצרים, ומציע להם מנשה, אומר לו, רק זה שתפס תהיה עבד, תחזרו הביתה כולם, לא מוכנים. בא יהודה, חוזר בחזרה על כל הסיפור, חוזר בחזרה, אבל הוא מוסיף עוד קטע אחד. מהו הקטע? הוא מוסיף עוד קטע אחד שבו הוא מבקש מיהודה, עבדך ערב את הנער, אני הייתי ערב עליו, אם אני ערב עליו אני מבקש לשבת במקומו. הוא מדבר אליו דברים נרגשים מצד אחד ודברים קשים מצד שני. הוא אומר לו, אלי חרבך, אני הולך לדבר איתך דברים קשים. בחזר כתוב דברים נוראים שהוא השמיע בפני יוסף, מצד שני הוא דיבר את החנונים. ועם כל זה, מה שבר את יוסף? מדוע הוא החליט להיחשף? רק בגלל סיבה אחת, ואתה ישב נא עבדך תחת הנער עבד לאדוני, והנער יעל עם אחיו, כי איך אעלה אל אבי והנער איננו איתי, פנרא ברע אשר ימצא את אבי. אומרים חז"ל, אמר יוסף לבנימין, ברגע שאני אראה שהם מוסרים את נפשם עליך, אני אדע שהם תיקנו את החטא הזה של חטא מכירת יוסף. הם התחילו את התהליך של התיקון, התהליך לא הסתיים עד עצם היום הזה. אומרים חז"ל במדרש במשלי, גם 10 הרוגי מלכות מתו בגלל האבון הזה, אבל תחילת התהליך של מכירת, של כפרת מכילת יוסף החל כאן. אומרים המפרשים, עכשיו תבין, אמר הקדוש ברוך הוא לבנימין, אתה קיבלת מכות בין כתפיך, אתה כינו אותך בכינויי גנאי, חייך שבית המקדש יהיה בתחומך. למה? מהמפרשים פשוט מאוד, אם באמצעותו של בנימין החל תהליך הכפרה של מכירת יוסף, אם התהליך של הכפרה החל בגלל שבנימין קיבל מכות בין הכתפיים והאחים מסרו את נפשם כדי להציל את בנימין, יוצא שבאמצעותו ודרכו החל הכפרה של חטא מכירת יוסף. אמר הקדוש ברוך הוא, אם דרכך אתה היית אמצעי שדרכו יתכפר חטא מכירת יוסף, חייך שתהליך הכפרה של עם ישראל לדורות, שזה בית המקדש, למה נקרא שמו לבנון, אומרים חז"ל, שמלבין חטאיהם של ישראל? למה בנה הקדוש ברוך הוא את בית הבחירה? אנחנו אומרים בהגדה של פסח, הביאנו לארץ ישראל, הוא בנה לנו את בית הבחירה. מה התכלית? לכפר על כל עוונותינו. התכלית זה כפרת עוונות. אומר הקדוש ברוך הוא לבנימין, אתה התחלת תהליך של כפרה, אם אתה התחלת באמצעותך ודרכך ועל גבך ועל הביזיונות שלך, הגיע כפרה לשבטים, חייך שבתחום שלך, בנחלה שלך, תהיה שכינה עולמית, שלמר הוא בין כתפיו שכן. לאחר ההקדמה הזאת נוכל רק להתבונן בשני נקודות נוספות שפשוט פותחות פתח להבנת הערבות שלקח יהודה על בנימין, ולכאורה הדברים האלה צריכים ביור. למה כוונתנו? כולנו יודעים שהמקרה החמור ביותר מבין השבטים, שאם אפשר לומר שהוא אשם במכירה יותר מכולם, זה יהודה. לאחר שהציעו את ההצעה למכור אותו לישמעאלים, כתוב שהורידו האחים מגדולתו. האחים אמרו לו, אתה אשם, אם אתה היית אומר לנו להחזיר אותו הביתה היינו מחזירים אותו, אתה המלך. הורידו האחים מגדולתו, הוא זה שלכאורה האחים האשימו אותו, אתה אשם המרכזי.
ראובן רצה להחזיר אותו הביתה. שאר השבטים אמרו ליהודה, אתה המלך, אתה מחליט, אתה אמרת למכור, מחרנו. אחרי שהוא מחר, אמרו לו, אתה השם, היית אומר להחזיר, היינו מחזירים. וראו זה פלא, סיבבה ההשגחה העליונה. כתוב בחז"ל שלאחר שנחלקה הארץ, שום עיר בארץ הקודש לא נחלקת לשני שבטים. ככה הלכה, לא מחלקים עיר לשני שבטים. לפני שירושלים, עוד ידעו שירושלים תהיה מקום שבו תהיה השראת השכינה לנצח, כשיהושע עוד חילק את הארץ, סיבבה השגחה העליונה שעיר אחת בלבד נחלקה לשני שבטים, והיא ירושלים. ירושלים נחלקה ליהודה ולבנימין, בדיוק לשני שבטים, שיהודה הוא זה שנתן את הרעיון למכור אותו, הוא זה שהוריד אותו למצרים, ומצד שני, כאשר הוא ערב עליו, הוא זכה שירושלים עיר הקודש מחולקת בין יהודה לבנימין. אמר הקדוש ברוך הוא לבנימין, אתה קיבלת מכות, אתה כינו אותך בכינוי גנאי, חייך שבכל מקום שתשרי שכינה יהיה בנחלתך. גמרא במסכת זבחים קי"ח עמוד ב', בשלושה מקומות שרתה שכינה, בשילו, בנוב, בגבעון ובית עולמים, ובכולם לא שרתה אלא בחלקו של בנימין, שנאמר חופף עליו כל היום, בכל מקום שיש השראת שכינה זה נמצא בנחלתו של בנימין. הנה באה הגמרא במסכת יומא דף י"ב, אומרת הגמרא, הרי ירושלים נחלקה לשניים, גם לבנימין גם ליהודה, מה בחלקו של יהודה בבית המקדש ומה חלקו של בנימין בבית המקדש? אומרת הגמרא, חלקו של יהודה הר הבית, הלשכות והעזרות, ומה בחלקו של בנימין? אולם, היכל וקודש הקודשים. קודש הקודשים, מקום הכפרה ביום הכיפורים, למי שזוכר, הבאנו את המשך חוכמה בפרשת אחרמות, שישנם שני חטאים מרכזיים שעליהם מחפרים ביום הכיפורים. האחד הוא חטא העגל, והשני הוא חטא מכירת יוסף. חטא מכירת יוסף, לכן אנחנו אומרים ביום הכיפורים שהקדוש ברוך הוא מחפר על שני העוונות המרכזיים, שהם השורשים של כל החטאים כולם, חטא העגל וחטא מכירת יוסף. וכפרת חטא מכירת יוסף נעשית בקודש הקודשים, לשם נכנס הכהן הגדול דווקא בנחל חלקו של בנימין. והנה זה פלא, כתוב בספרי בפרשת וזאת הברכה, למה מקום הכפרה של עם ישראל בקודש הקודשים ביום הכיפורים דווקא בחלקו של בנימין, למה דווקא שם הולכים לכפר על חטא מכירת יוסף, כפי שמעריך המשך חוכמה. אומר המשך חוכמה, אמר הקדוש ברוך הוא, איך אני יכול לבוא לכפר בחלקו של אחד מבני השבטים? מה זה בית המקדש? מקום שבו יבואו לבקש רחמים. כיצד אני יכול לכפר על שבטים שהם לא ריחמו על אח שלהם? ולכן קודש הקודשים יהיה בחלקו של בנימין בדווקא, מופיע בספרי בפרשת וזאת הברכה. נשאלת השאלה, אז איך יהודה זכה? בואו תראו מה כתוב בגמרא. אומרת הגמרא, מה בחלקו של יהודה? הר הבית, הלשכות והעזרות. ומה בחלקו של בנימין? אולם, היכל וקודש הקודשים. ורצועה יוצאת מחלקו של יהודה ונכנסת לחלקו של בנימין. ובא המזבח בנוי, ובנימין הצדיק מסתער עליה כל היום לבולעה, שנאמר חופף עליו כל היום ובין כתפיו שכן. איך רצועה של יהודה נכנסת לתוך חלקו של בנימין? במה הוא זכה? האם היו אומרים לי שרצועה מראובן נכנסת לחלקו של בנימין, הייתי מבין, כי ראובן הוא זה שאמר להחזיר את יוסף הביתה. רצועה מיהודה נכנסת לחלקו של בנימין? באים חז"ל ומגלים לנו במה זכה יהודה שרצועה מחלקו נכנסת לתוך בית המקדש, למקום הכפרה. המדרש מופיע בקיצור בילקוט שמעוני בספר שמואל באות קכ"ו, ובהרחבה בילקוס המקירי על תהילים במזמור מ"ח. המזמור הזה שמדבר על הר ציון יקרתי צפון קריית מלך רב, מסביר המדרש במה זכה יהודה שרצועה ממנו נכנסת לתוך חלקו של בנימין. אולי נקדים הקדמה קצרה.
בספר שמואל א' בפרק י"ז מגיע גוליית להילחם עם עם ישראל. בראש מלכות ישראל עומד שאול המלך. שאול המלך ניצב מלחמה מול גוליית, גוליית ניצב מולו ואומר, מי שיבוא נגדי למלחמה. הוא ניצח, המנצח הופך להיות, המנוצח הופך להיות אבן של המנצח. אומר גוליית הפלישתי, אם אני מנצח אתם עבדים שלי, אם אתם מנצחים אני עבדים שלכם. בסדר, יוצא שאול המלחמה. במלחמה הזאת הוא מגייס שלושה מתוך הבנים של ישי, אבי דוד, שלושת בניו הגדולים יוצאים לקרב, ולפתע קורא ישי לדוד הבן שלו ואומר לו ככה, פסוק שמופיע בשמואל א' פרק י"ז, ואת אחיך תפקוד לשלום ואת ארובתם תיקח. שואלים חז"ל, מה זה את אחיך תפקוד בשלום ואת ארובתם תיקח? אומרים חז"ל במדרש, אמר ישי לדוד בנו, הגיע השעה לקיים את הערבות של זקניך. הזקן שלך מי הוא? יהודה. אנחנו צאצאי דוד, ישי שייכים למשפחת המלוכה של יהודה. הוא יהודה היה ערב על בנימין, שאמר אנוכי הערבנו מידי תבקשנו. לוקח יהודה ערבות על בנימין, הוא אומר לו, בוא והוציא מערבותו, בוא תקיים את הערבות של ציווה יהודה לקחת על בנימין, שנאמר ואת אחיך תפקוד לשלום ואת ארובתם. יש לנו ערבות ישנה עוד מזמן יהודה, שיהודה היה ערב על בנימין. אנחנו צאצאי מלכות יהודה צריכים להגן על בנימין. אז מה עושים? יוצאים למלחמה. למלחמה הזאת ניגש דוד המלך, לוקח אבנים, הורג את גוליית. כתוב, אמר, מה עשה דוד? הלך וקיים את אותה ערבות, הרג את גוליית. אמר לו הקדוש ברוך הוא לדוד, חייך, כשם שנתת נפשך על שאול שהוא משבטו של בנימין, שאול הרי שייך לשבט בנימין, וכאן דוד בא להגן על שאול, דוד שייך לשבט יהודה, כשם שעשה יהודה זקנך לבנימין, שנאמר ישב נעבדך תחת הנער, עבד לאדוני. מה פתאום הולך דוד לסכן את עצמו? אולי, יערוג, אולי גוליית יערוג אותו? אבל אבא אמר לו, אנחנו ערבים על בנימין, לך תילחם, אנחנו יש לנו ערבות, אני ערב עליו, אם אני ערב עליו אז לך תגן על שאול. הולך ומגן עליו. אמר לו, היות ואתה יצאת ערבות, אתה דוד המלך הלכת להגן על שאול שהוא מצאצאי בנימין, חייך אני נותן את בית המקדש בגבולו של יהודה. זוכה גם יהודה לחלק בבית המקדש. למה? אם אתה ערב ולקחת עליו ערבות, אם אתה לקחת עליו ערבות, אתה זוכה שבית המקדש יהיה בכל חלקך. זהו שנאמר בפסוק, הר ציון יקרתי צפון, קריית מלך רב, זה קרייתו של יהודה. אם ככה, נוכל ברשותכם ללכת עוד שני רעיונות להשלמת העניין. הערבות הזאת שלקח יהודה על עצמו, כתוב בגמרא במסכת מכות בדף י' א' עמוד ב', שיהודה סבל מהערבות הזאת. משה רבינו היה צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא יחבר מחדש את עצמותיו של יהודה, היות והעצמות שלו בתוך הארון שנשאו אותו ממצרים, היו העצמות שלו מתגלגלים. למה? לומדת מכאן הגמרא, אמר רב יהודה, נידוי אפילו על תנאי צריך הפרה. מנהלן מיהודה, אדם מנדה את עצמו, וחטאתי להביא כל הימים, גם בעולם הזה וגם בעולם הבא, אף על פי שהנידוי לא יצא לפועל. למה? הוא אמר, אם לא אשיבנו אליך. הוא אמר, אם לא אשיבנו וכן נשב. אומרת הגמרא, אבל אתה לומד שנידוי אפילו על תנאי מתקיים. היות והוא נידה את עצמו גם בעולם הזה וגם בעולם הבא, אז נמצא לו שכאן העצמות שלו 40 שנה במדבר היו צריכים כפרה על הנידוי הזה. ולאחר מכן כשמשה ביקש עליו, שמע השם כל יהודה ולעמות הביאנו ידיו רב לו ועדר מצרב תהיה, הוא ביקש שיעלו אותו למטיף תדרקיה ושיוכל להבין מה שהם מדברים שם, שיוכל לשאול שאלות. הוא היה מנותק לגמרי מחיי העולם הבא, היו צריכים להתחנן לפניו שירימו אותו למעלה. אומרים חז"ל, מכאן אתה לומד שנידוי אפילו התנאי צריך הפרה. תראו מה הפסיד יהודה כתוצאה מקבלת הערבות שהוא היה צריך להיות ערב על,
בנימין. מצאתי חידוש גדול בדברי המאירי על הגמרא הזאת. המאירי על הגמרא הזאת הוא פלא, אבל זה מאירי אחד מן הראשונים. אומר המאירי, מה הסיבה שיהודה סבל שעצמותיו היו מתגלגלים בארון, והוא הגיע למעלה, הוא לא הבין מה מדברים שם? למה זה? כי יהודה לא עמד בתנאי הערבות. למה לא עמד בתנאי הערבות? כותב המאירי, לאחר שהשבטים ירדו למצרים ויוסף נחשף עליהם ואמר להם אני יוסף, ונתן להם עגלות כדי להחזיר את יעקב, להביא את יעקב למצרים, אמר יהודה, מה טעם שאני אקח את בנימין לארץ ישראל ואני אחזיר אותו? הרי אבא שלו אמר פן יקרנו אסון בדרך, הם למודי אסון בדרכים, אז מה נעשה? נשאיר אותו במצרים כדי שלא יטלטל, לא יוסף ולא בנימין, נשאיר אותו אצל יוסף, ואחר כך נביא את יעקב אבינו למצרים, הוא הרי עומד לרדת, אז מה הטעם שאני אטלטל אותו? השאיר אותו אצל יוסף. היות והוא לא קיים את תנאי הנדר, היות והוא אמר לאבא שלו אני אחזיר אותו בחזרה, אבל הוא לא החזיר אותו למרות שאבא שלו לא כעס עליו, הרי בסך הכל הוא נשאר אצל יוסף. אומר המאירי, זה מה שכתוב בפסוק ויפג ליבו. למה ויפג ליבו? הוא יכול לשאול את בנימין. אומר המאירי, בנימין לא היה שם, אז הוא לא יכל להאמין, ויפג ליבו, כי לא האמין להם. למה? אם בנימין היה, הוא היה שואל אותו. אומר המאירי, הוא לא היה, הוא היה במצרים אצל יוסף, והיות והוא לא קיים את הנדר, הוא לא קיים את הנידוי, אף על פי שהוא לא עשה דבר שגרם לאבא צער, אף על פי שהוא לא גרם לאבא את הצער, מכל מקום, היות והוא לא עמד בתנאי הדידוי שהוא קיבל על עצמו, לכן הוא סבל שעצמותיו התגלגלו 40 שנה במדבר ולא זכה להגיע עד שמשה רבינו מתחנן ומבקש עליו שמע השם כל יהודה. הערבות הזאת שנתן יהודה על בנימין מופיע במדרש תנחומה, דבר מאוד מאוד מעניין. בתנחומה פרשת ויגש מופיע יסוד מאוד מאוד מעניין להבנת יסוד הערבות של יהודה. המדרש מתחיל בפתיחה, מדרש מאוד מעניינת, בדרך כלל זה לא נפתח ככה. המדרש מתחיל כך: ילמדנו רבנו. בדרך כלל מביאים איזשהו פסוק בפתח פרשה, מתחילים עם פסוק בפורש בפרשה ומשם מתחילים. כל מקום שאומר וישב לשון צער, הוא מתחיל באיזה פסוק. ילמדנו רבנו, תחילת פרשת ויגש, איזה הוא ערב שהוא חייב לשלם? איזה ערב לא חייב לשלם? כל הערבים היו מבסוטים, היה להם אפשרות לא לשלם. מה זה איזה הוא ערב שהוא חייב לשלם? כל ערב משלם. שואל המדרש, איזה הוא ערב שהוא חייב לשלם? כך שנו רבותינו. רבי שמעון בן אנס אומר, איזה הוא ערב שהוא חייב לשלם? האומר, הלווהו ואני נותן לך ונשא ונתן ביד. מי הוא זה שנשא ונתן ביד? זה יהודה. שאמרת נא אותו על ידי ואני אשיבנו אליך. דברי מדרש מאוד תמוהים. מה זה איזה הוא ערב שהוא צריך לשלם? כל ערב צריך לשלם. בשביל מה הוא ערב? שאם הלווה לא ישלם אז הוא ישלם. גומר המדרש ואומר, כאשר נמצא הגביע בידו של בנימין, כל אחד ואחד הפך את פניו, כל אחד מהשבטים הלך משם, ומי עמד כנגדו? מי התייצב מול יוסף? הערב שנאמר ויגש אליו יהודה. מה זה הערב שנשא ונתן ביד? מה כתוב כאן? היסוד של דברי חז"ל הקדושים הללו יכולים להתבהר כפי שמבהר אותם בטוב טעם הספר נתן דעת על פרשת השבוע. ישנם שלושה סוגים של ערבויות. יש ערב פשוט, אדם בא לגמח, רוצה לקבל $1,000, הוא נותחתים שלושה ערבים, אומרים לו תאריך הפיראון, ראש חודש שבט. מגיע ראש חודש שבט, הוא לא פרה את ההלוואה, מתקשר אליו בעל הבית של הגמח או המתנדב של הגמח, אומר לו אדון שלמה, $1,000 היית צריך לפרוע היום, לא פרעת. אומר, מה לעשות, אני פיתרו אותי מעבודה, אין לי עבודה. אומר, נדה, אין כסף, פיתרו אותי מעבודה, הפרנסה על הפנים, אין כסף. מה עושה בעל הגמח? יש שם שמות של שלושה לובים, פונה אליהם, רבותיי חתמתם, יש לכם שלושה ימים להביא הכסף, כך כתוב בספח, חתמתם ואביא בבקשה $1,000, כל אחד $333, כך תחסו ביחד כולם $1,000 ותלכו לחיים טובים או לשלום.
יש ערבות נוספת. הערבות הנוספת אומר, האומר תן לו ואני אתן לך. אדם לוקח ממישהו הלוואה, רובן בא לשימון אומר תן לי הלוואה, ולוי אומר תן לו אני ערב לך. כאן כתוב רוצה פונה ללווה, רוצה פונה לערב. הוא לא חייב לפנות דבר ראשון לערב, הוא יכול לפנות ללווה, הוא יכול לפנות בדבר שהוא בראשונה לערב, אבל רוצה פונה לערב, רוצה פונה ללווה. אומרים חז"ל, הנושא ונותן ביד. מה פירוש הדבר? ראובן יש לו גמח גדול שהוא מלווה 10,000 דולר לבן אדם, גמח גדול, גמח של חתונות. בא אליו שמעון, אומר אני רוצה הלוואה 10,000 דולר, צריך להשיא את ביתי. אומר לו ראובן, אני לא מכיר אותך, איך אני יכול לתת לך הלוואות? אומר לו שמעון, תראה דבר מעניין, איפה שגרתי קודם לא נתנו לי הלוואות כי הכירו אותי, פה לא נתנים לי הלוואות כי לא מכירים אותי. מה עושים? אומר, תביא מישהו שמכיר אותך, שמוכן לקחת לך ערבות, אני אתן לך, אין בעיות. הוא ניגש, יש לו חבר בעיר הזאת, קוראים לו לוי. הוא בא ללוי, אומר לוי, תשמע, ביקשתי הלוואה מרובן. אומר, לא מכיר אותי, אתה מוכן להיות ערב? בשמחה, הוא אומר, יהודי כמוך אני כבר יכול להוריד את זה מהמייסרגל שלי, אין שום בעיה. בסדר, אומר לוי, ניגש לרובן בעל הגמח, אומר לבעל הגמח כך, תשמע, אומר הבעל הגמח ללוי, אומר תשמע, אותך אני מכיר, אם אתה לוקח ערבות אני נותן לו. אני את שמעון הזה לא מכיר, לא מכיר, נראה לי חשוד, לא מכיר אותו. אם אתה לוקח ערבות בבקשה, אבל לא רוצה רק שתחתום לי, אני רוצה שאתה תהיה נושא ונותן ביד. מה זה נושא ונותן ביד? אתה לוקח את ההלוואה, אתה לוי לוקח ממני את 10,000 דולר ואתה נותן לשמעון. מה הוא מרוויח את זה? אומרים חז"ל, בנושא ונותן ביד המלווה לא פונה בכלל ללווה, הוא לא פונה לשמעון. אם חזר הצ'ק של שמעון הוא הולך ישר ללוי, הוא לא מכיר את שמעון, כי נושא ונותן ביד ההופך להיות הלווה לוי ולא שמעון. או אל המדרש, איזה הוא הערב שהוא צריך לשלם? כל הערב צריך לשלם. המדרש שואל, איזה הערב בכלל לא פונים ללווה, פונים ישר לערב ולא פונים ללווה? אומר המדרש, זה הנושא ונותן ביד. אם הבן אדם לקח את הכסף והוא מסר את זה ללוי, הוא מסר את זה לשמעון, אז לוי הוא הופך להיות הלווה. כשהצ'ק חוזר, בעל הגמח לא פונה בכלל ללווה, הוא פונה ישר לערב. שואלים חז"ל, מי עשה דבר כזה? מי הוא זה שעשה דבר כזה? יהודה לקח עליו ערבות כזאת. מה הערבות שהוא לקח על עצמו? תן לי אותו בידי, תן לי אותו ביד ואני אקח אותו. מה הוא הרוויח בזה? אומר המדרש, מי עשה את הערבות שנושא ונותן ביד? זה יהודה, שאמר, נע אותו על ידי ואני אשיבנו אליך. מה הוא רצה להרוויח בזה? בא יהודה ליוסף ואומר לו, תשמע, כל הערב שחותם על ערבות על הלוואה, בראש ובראשונה פונים ללווה, אם אין ללווה הולכים לערב. כאן לקח בנימין ממך גביע, לקח גביע, אתה פונה אליו, הוא לקח את הגביע. במקרה ואני לקחתי אותו ערבות ביד, אתה לא פונה אליו בכלל, היות ואני לקחתי אותו מאבא ואני הבאתי אותו למצרים, אני במקומו, אל תדבר איתו בכלל, אני הבעל הבית, לכן אני יושב במקומו. שואלים חז"ל, איך מותר לו לתת נפש תחת נפש? זה לא נפש תחת נפש, הוא הופך להיות בנימין. אם הוא נושא ונותן ביד, הוא הופך להיות חלק ממנו. אם הוא הופך להיות חלק ממנו, לא יכול להגיד לו לך לבנימין, אני במקומו, כי אני נשאתי ונתתי ביד, אז אסור לך לדבר עם בנימין, אני יושב במקומו. אומרים חז"ל, אדם שלוקח כזאת ערבות הופך להיות חלק מבנימין. ממילא רצועה יוצאת מיהודה, נכנסת בנחלת בנימין. שאלנו איך? מה זה איך? יהודה ובנימין זה אותו דבר. כשהולכים ומחלקים ערים לשניים, אסור לחלק ערים לשניים, מי נותנים להם את ירושלים? יהודה ובנימין. איך יכול להיות? יהודה ובנימין זה אותו דבר, כי הערבות שלקח יהודה על בנימין זה ערבות שנושא ונותן ביד. על פי זה נוכל בעזרת השם עוד נדבך אחד ובעזרת השם לסיים. בספר מלכים מופיע שהקדוש ברוך הוא סיבב שמלכות ישראל תחולק לשתיים,
מלכות יהודה ומלכות ישראל. מלכות יהודה מלך רחבעם בן שלמה, לאחר שאמרו לו שלא יקשה כנגד הקהל, לא יעלה את המיסים, הוא אמר לו אני אעלה. ומלכות ישראל נחלקה לשניים, 10 שבטים הלכו עם ירובעם ושבט אחד הלך עם רחבעם. תראו מה כתוב בפסוק מלכים פרק י' ב' פסוק כ' כ' א', וימליכו אותו על כל ישראל, לא היה אחרי בדוד זולתי שבט יהודה. עם רחבעם הלך שבט אחד, שבט אחד. בואו נראה הלאה. בהמשך כתוב שעם ירובעם הלכו 10 שבטים. אם עם רחבעם הלך שבט אחד ועם ירובעם הלכו 10 שבטים, אז כמה יש ביחד? 12, יש 11. אנחנו יודעים כולם שיש 12 שבטים. איפה שבט אחד נעלם? תראו מה כתוב פסוק אחר כך, פרק י"ב פסוק כ"א, ויבוא רחבעם ירושלים ויקל את כל בית יהודה ואת שבט בנימין. פסוק אחד קודם אמרת לא היה למלכות בבית כי משבט אחד, איפה הגיע בנימין? מפשים פשוט מאוד, יהודה ובנימין זה היינו אח, זה אותו דבר. מאז שהוא לקח על עצמו את הערבות על בנימין כנושא ונותן ביד, הם הפכו להיות חלק אחד. נחלקה ירושלים, היא לא נחלקה, כי יהודה ובנימין זה אחד. רצועה יוצאת מיהודה ונכנסת בבנימין, לא המעלה של יהודה, לקח את הערבות, אתה ובנימין זה היינו אח. אפשר עוד להאריך בזה, ואולי בעזרת השם יזכנו הקדוש ברוך הוא לתת עוד שיעור על הנושא הזה, אבל נקודה אחת שקשורה אלינו במצב שאנחנו נמצאים היום. אולי שליש מעם ישראל יצא לגלות מהבית. אני חושב ששליש מעם ישראל כרגע לא נמצא בבית. כולם נמצאים ברוך השם, הכנסת אורחים, מאכלסים אותם כאן בבתים בירושלים. ברוך השם עמך ישראל כולם עושים פעילות נפלאה וקולטים את האורחים מן הדרום שגרים החל מאשדוד ובאר שבע ואשקלון. כל המצב הזה שגלו מהבית זה דבר נורא, זה נראה לכאורה דבר של מה בכך, אבל אדם לא יודע מה זה חובת גלות. אדם שצריך לעזוב את הבית שלו על המזוודות, כמה שיהיה מאוד נחמד להתארח אצל האח או אצל האחות או אצל בן דוד, זה מאוד נחמד אם זה שבת מקסימום עוד 3 ימים, אבל אם חס וחלילה הדבר הזה יתארך זה דבר נורא. מאז מתן תורה הערבות של עם ישראל הפכה להיות כיחידה אחת, כל ישראל ערבים זה לזה, אנחנו כולנו מחוברים ביחידה אחת. זה שתושבי המרכז לא נמצאים במצב שנמצאים תושבי הדרום לא פותר אותנו מנשיאה בעול, מלקחת את העול על עצמנו לפחות בתפילה, כמה שאדם יכול להתיר ולהתפלל על אותם אחים שנמצאים בשעת צרה, ובאמצעות התפילות ובאמצעות הבקשות שלנו יאמר הקדוש ברוך הוא די לכל צרותינו, ונזכה כולנו בעזרת השם בקרוב לביאת גואל צדק במהרה בימינו אמן. בחנה מן הקש אומר הצעה כזאת בחוזקות ישראל, ובעיקר בעיקר